פסח זה זמן בישול שעורים, ושבועות זה בזמן בישול קציר חיטים, וסוכות זה חג האסיף, שאוספים את התבואה לבית. מדוע זה בזמן בישול ואסיפת התבואה, כל החגים? כי זה מתחיל לכל ראש מזה שעם ישראל הם תבואה של הקדיש ברוך הוא. כמו שהנביא ירמיה אומר, קודש ישראל להשם ראשית תבואתו. ובמילא, הזמני בישול התבואה הרוחנית, שזה אצל עם ישראל, זה באמת בחגים הללו. ויש בחינות, יש בחינה של בישול שעורים, כפי שנראה, יש בחינה של בישול וקציר חיטים, ויש עניין של אסיף בתבואה הרוחנית. ממילא מזה משתלשל גם בגשמיות, שזמני בישול ואסיפת התבואה הגשמיים, זה בזמנים הללו. כי כל העניינים שבגשמיות משתלשלים מהעניין שלהם ברוחניות, וכיוון שתבואה הרוחנית, שזה עם ישראל, אז הבישול שלהם זה כן? זה נמשך בשלמות, הבישול. בזמנים הללו, לכן גם בגשמיות, אז כל אותם דברים שקשורים לעניינים, לבחינת שעורה, בחינת חיטה, וככן הלאה, אז זה בזמנים הללו של החגים. אז הרב התחיל להסביר, כן, הרב התחיל להסביר שזה יש פה בעצם, מה זה הבישול, מה זה התבואה הרוחנית. אז באמת גם הנשמות ישראל זה עניין של תבואה רוחנית, כפי שהוא אמר, קודש ישראל להשם ראשית תבואתו, וגם העניין של מצוות זה גם נקרא בשם זריעה. כן? באמת הרב עדיין לא מביא את זה פה, זאת אומרת לא במה שלמדנו, אבל יש ידוע, אור זורו על הצדיק, זה האור שנמשך על ידי המצוות, כן? הנה. מה נשמע רבי? שמואל. אחרי שאני אומר. אור זורו על הצדיק זה האור שנזרע על ידי המצוות, וגם נשמות ישראל הם נזרעים בארץ. זה עצם ירידת הנשמה כאן לעולם הזה, בפרט בזמן הגלות. ועל ידי שעם ישראל הוא זורע את התורה ומצוות בארץ, זאת אומרת הוא מקיים את התורה ומצוות בגשמיות, אז על ידי זה יש את הצמיחה והבישול של כל העניינים שנמשכים ומתגלים על ידי שהנשמות מקיימים תורה ומצוות פה בעולם הזה. וזה מתבטא בבישול, יש בישול של שעורים, שזה בפסח, מה זה עניין של שעורה? זה עניין של יראת השם. כן, פסח זה הזמן של יראה. אז צומח יראת השם. אין שאלות, זה מהחנך. בדיוק כשלמדתי את המיימר הזה, באותה תקופה למדתי גם מיימר אחר על פסח, שם כתוב שפסח זה יראת השם. יש בחינה, אבל בדרך כלל מבואר כמו פה. זה השאלה כנראה מצד אבוידע סודום, מצד הקדיש ברוך הוא. מתי היה העניין של נער ישראל ואוהביהו? מתי התגלה החיבה של הקדיש ברוך הוא לעם ישראל כשהם בבחינת נער? זה כשהם יצאו ממצרים, אז רק נולדנו. כן? ידוע, גם מובא בחסידות. ומולדותייך ביום הולדת אותך, זה הולך על היציאת מצרים, אז נולדנו כעם, אז היינו בחינת נער, לא היה לנו איזו השכלה באלוקות, זה עוד היה לפני מתן תורה. אבל מצד אהבת הקדיש ברוך הוא, אהבת הקדיש ברוך הוא לעם ישראל, נגלה עליהם מלך מלכי המלכים הקדיש ברוך הוא גאלם. אז מצד למיילו זה אב, נכון? אצל שם והבל לא למדו, אצל שם והבל לא למדו אהבת השם. עם ישראל, מה? למדו, בטח למדו. מי למדו שם על אהבת השם? זה לא נמשך לילדים של יעקב אבינו? אתה מדבר על אהבה מסותרת? לא, אהבה מסותרת זה רק מאברהם אבינו. אבל אני לא מדבר על אהבה מסותרת, אני מדבר על העניין של הגילוי, וגם זה עניינים שנמשכים על ידי התבוננות. כל זה, כשהקדיש ברוך הוא גילה לעם ישראל כמה הוא אוהב את... אז מה זה? לכאורה היה צריך לפעול בעם ישראל, אהב אל השם. אבל זה מעניין, פסח זה זמן של יראה, כך הוא אומר פה. אז מצד למיילו זה באמת אהבה, אבל כיוון שאנחנו, אדרבה, היה כזה גילוי ליכוז, אז מה שזה פעל אצלנו זה יראה. אהבה ויראה. ועוד דבר, מצד עבודת האדם בפסח זה עניין של יראה. למה? כי מכיוון
כל עבודת השם מתחילה מפסח, אז נולדנו כעם, אז התחיל הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא. על מה הבסיס של כל עבודת השם? אז ידעו מה שכתוב בתניא בפרק מ"א, ראשית העבודה ויקרא וישרשה, מה זה? זה העניין של היראה, נכון? ראשית חוכמה יראת השם. דבר ראשון, הסדר של העבודה זה מתחיל מיראת. וזה באמת פסח, וזה העניין של בישול שעורים. למה? אז הוא הביא ששעורה זה אותיות שער ה'. זאת אומרת, השער לי, זה השער, להיכנס, איך כתוב שם? שיעור. כן. שיעורי. שיעור מלשון שער, כן. היית אתה במלכות. כן, שהייתי אתה במלכות, זה העניין של היראה, וזה שער הראשון שעל ידו נכנסים לדבקה בו יתברך. בסדר. אחרי זה, יש לנו את הרגל כן, וזה באמת זמן בישול שעורים, פסח, גם בגשמיות. הרגל השני זה צמיחת חיטים. שמה זה חיטים? זה מאכל אדם, כן? שנשומת ישראל זה אדם, בפרט נפש האלוקית. זה בכלל עם ישראל מבחינת אדם, בפרט נפש האלוקית. ומה המאכל של הנפש האלוקית? זה התורה, זה המזון לנשמות. וזה העניין של חיטה, שזה כ"ב אותיות התורה. כן? בחג השבועות באמת ניתנה תורה. אבל סוף כל סוף, אומר הרבה, אנחנו נדבר על חיטה, כן? וחיטה זה מאכל אדם, נכון? בעוד ששעורים זה מאכל בהמה, חיטה זה מאכל אדם. וחיטה לדעה אחת זה אילן, נחשב אילן. אז רגע, אז מה זה, סוף כל סוף זה לא בט"ו בשבט. ט"ו בשבט, גם לדעה הזאת שחיטה זה אילן, זה עדיין לא האילנות של ט"ו בשבט. ויש עניין של חיטה זה מאכל אדם. מצד שני, העניין של ראש השנה לבחינת אדם ממש, כן, שזה האילן, כי האדם עץ השדה זה בט"ו בשבט, לא בשבועות. אז אנחנו חייבים להגיד שבתורה עצמה, כן, יש את הבחינה של חיטה, שזה מאכל אדם בשבועות, ויש את הבחינה של תורה, איך שזה אילן, פירות האילן, שזה בט"ו בשבט. שאז זה עניין של האדם עץ השדה. זאת אומרת, בתורה עצמה יש שתי מדרגות. אז יש את התורה שזה בחינת תבואה, שזה עדיין קשור למצוות, איך שהתורה קשורה למצוות. יש את התורה איך שהיא למעלה ממצוות, שזה העניין של ט"ו בשבט. אז צריך להבין איזה שתי בחינות בתורה. תורה שהיא בחינת חיטה, שזה העניין של חג השבועות, שאז התורה היא איך שהיא קשורה למצוות, שזה רק תבואה, תבואה זה עניין של מצוות. יש לנו את התורה איך שזה בט"ו בשבט, שזה עניין פירות האילן, תענוג. בואו נראה. העניין הוא... אנחנו מחזיקים בפרק ד'. ערב טוב. אנחנו בקוף עין א'. העניין זה שקיום התורה והמצוות נקרא בשם זריעה מצד שני עניינים. עניין אחד, לפי שעל ידי קיום התורה והמצוות נעשה בירור הגוף ונפש הבעמית. על ידי זה מתגלה השורש דהגוף ונפש הבעמית שלמעלה מהשורש לנפש האלוקית. דוגמת הזריעה כפשוטה, שעל ידי זריעת התבואה והגרעין בארץ מתעורר ומתגלה כוח הצומח שבארץ. ועוד סיבה שתורה ומצוות נקרא בשם זריעה, לפי שקיום התורה ומצוות צריך להיות לא מצד הטעם, אלא בכדי לקיים ציווי הקדוש ברוך הוא. כי הלשון בברכת המצוות, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו, ביטול דקבלת עול, בדוגמת הזריעה כפשוטה,
ידי השרשת הגרעין בארץ או על ידי ריקבון הגרעין. כפי שלמדנו שעניין של קיום תורה ומצוות כבר בפרק הקודם הרב אמר שזה עניין של זריעה. בזריעה יש כמה פרטים. יש עניין אחד שלוקחים את הגרעין ומכניסים אותו באדמה. זה דבר ראשון. כמובן, המטרה של הכל זה הצמיחה. אבל הפעולה, מה שעושים, דבר ראשון מכניסים את הגרעין באדמה. אחרי זה הגרעין נרכב. ואז נעשה עוד משהו. שעל ידי שזרו אותו באדמה והוא נרכב, זה מעורר את כוח הצומח שבארץ להצמיח פרי בהתאם לסוג של הגרעין. אז בעצם יש פה עוד פעולה, שהזריעה היא גורמת את התגלות של כוח הצומח הרוחני. שכוח הצומח הוא הרבה יותר נעלה מהגרעין הגשמי ואפילו מהצמיחה הגשמית. מדובר על כוח הרוחני, הכוח הליקי של המיימר של תת שאורץ דשא. ואותו דבר זה בזריעה הרוחנית. שכשיהודי מקיים תורה ומצוות בגשמיות, וצריך עניין של יסקפי ויספחה, אז בעצם יש פה זריעה בארץ. למה? כי זה עניין של בירור הגוף ונפש הביימיס. הנפש הלוקית צריכה להתעסק עם הגוף ונפש הביימיס, שכנע שהוא יקיים תורה ומצוות ולמרות שקשה לו. והנשום איך שלמעלה לא צריך את כל העניין הזה. וגם הרוצן של הקדיש ברוך הוא, הכוון האלוקיס, שזה אלוקי לגמרי, זה לא במייסה גשמי. הקדיש ברוך הוא רוצה שיהיה את המייסה הגשמי, אבל במייסה הגשמי לא ניכר העניין האלוקי. רק האדם יודע שיש בזה כוון האלוקיס. זה הרוצן של הקדיש ברוך הוא. אז זה כמו זריעה, שמתעסקים עם גרעין גשמי, וגם יש פה עניין של ריקבון, שכן, הגוף נפש הביימיס, והמייסה של המצווה, שלא ניכר העניין הרוחני. אבל לידי זה מתגלה השורש של הגוף ונפש הביימיס, שזה על דרך שמתגלה על ידי הזריעה, כוח הצומח שבארץ. אז זה עניין אחד. למה קיום תורה ומצוות נקרא בשם זריעה? עוד סיבה, שמצד הריקבון, לא מצד שמתגלה על ידי זה כוח הצומח, שזה מתגלה השורש של הגוף ונפש הביימיס, אלא מצד עצם הריקבון בזריעה. איפה מתבטא הריקבון בקיום התורה ומצוות? זה שמקיים תורה ומצוות בביטל. אז מה זה ביטל? ביטל באמת, ביטל אמיתי במצווה, זה שאני לא כלום. יש פה ציווי ואני מוכרח לעשות אותו, אבל אין את המציאות שלי, אני מאבד את המציאות שלי. לא בגלל שאני מבין, בגלל שאני מרגיש, ומתחשק לי. לא, למרות שלא מתחשק לי, לא אני. אז זה כמו הגרעין שנרכב בארץ, שעל ידי זה הצמיחה. מה זה הנרכב שלו? אין פה את המציאות שלו. הוא בטל לגמרי לכוח הצומח. פה בנמשל, אז האדם שמקיים את המצווה מתבטל לגמרי לציווי של הקדוש ברוך הוא. ממשיך הרב ואומר, וזהו, זאת אומרת, הסיבה השנייה, שהדמיון בין קיום תורה ומצוות לזריעה, בגלל הריקבון שיש בזריעה, ואותו דבר בתורה ומצוות, אדם מקיים בביטל, אז הוא אומר, וזהו הטעם הזה שעיקר הצמיחה היא על ידי קיום התורה ומצוות בזמן הגלות. כי בזמן הבית, כשהיה גילוי אלוקות, כולל גם הגילוי של ידי קיום המצוות, לא היה נרגש כל כך הביטל דקבל עשוי. מכיוון שנרגש אז הגילוי של ידי המצוות. כן. סוף כל סוף, כשיהודי קיים מצוות בזמן הבית, אז כבר מיד שהוא קיים את המצוות, אז נרגש אצלו גילוי אלוקות. אז ממילא, אז היה יותר חשק בקיום המצוות. כן? בפועל כך היה, למרות שגם אז היה צריך להיות ביטול של קבול הסייל, אבל
באמת הביטול של קבול הסייל בלי שום הרגשה אלוקית זה דווקא בזמן הגלות. עכשיו, ככל שהריקבון של הגרעין הוא יותר ריקבון, במילא אחר כך הצמיחה היא יותר צמיחה. עכשיו יש יותר ריקבון, במילא הצמיחה יותר. זה מה שהוא אומר. ועיקר הביטול דקבול הסייל בזמן הגלות, בפרט בדור דאיקוויסא דמשיחא. עכשיו, ועד שקיום המצוות אז, זאת אומרת, בזמן הגלות, בפרט באיקוויסא דמשיחא, הוא באופן דאזורים בדמעה. על ידי זה דווקא ברינו יקצרו. יש גם דמעות בקיום תורה ומצוות עכשיו. לא צריך להתאבול למהדרין. מה? לא צריך להתאבול למהדרין. לא להדיר בריקבון, בדמעות. פה הרב לא מדבר על הריקבון של הלב נשבר ודברים לא... נכון, הרב הזכיר את הדמעה, זה נכון. אבל עיקר מה שנוגע פה זה הקבול הסייל, כן? קבול הסייל זה צריך להיות, שלא, אנחנו לא עושים מצד המציאות שלנו. ריקבון כזה זה ריקבון חיובי. פרק ה' עמוד קע"ב. והנה ידוע החילוק בין תורה למצוות. המצוות הם ציוויים לאדם. והתורה היא דבר השם, חוכמתו של הקדוש ברוך הוא. אלא שירדה למטה ונתלבשה בשכל האדם. זה מובן. מה? הרב אומר, החילוק הכללי, זה גם למדנו את זה במאמר של ל"ג בעומר. גל עיניים. החילוק היסודי בין תורה למצוות, זה שהתורה עצמה זה עניין אלוקי. התורה היא דבר השם. שאנחנו אומרים בראשית ברא אלוקים. מי אומר את זה? של מי אמר את הפסוק הזה? הקדוש ברוך הוא. זה דבר השם. כשאנחנו לומדים איזה סברה בגמרא, כן? זה אומר שלי וזה אומר שלי, הדינו יחלוקו. מי אומר את הסברות האלה? זה חוכמה של מי? מי ככה עלה בהיגיון שלו להגיד ככה? קדוש ברוך הוא. אז התורה זה דבר השם. לעומת זאת, מצווה, כשאני לוקח את התפילין ומניח על היד שלי, המצווה עצמה זה דבר השם? לא. לא המצווה, אני מדבר על הקיום. זאת אומרת, התפילין. התפילין והיד והפעולה שלי עם היד, זה לא דבר השם. היד היא יד שלי, והתפילין זה מאור של בהמה. עושים את זה עם כל הפרטי, כמו שהקדוש ברוך הוא ציווה. אבל התפילין עצמם והיד המקיימת, זה לא דבר השם. אלא שזה מציית לדבר השם. כן? מי עושה את זה? האדם. אז מצוות זה ציוויים לאדם. זה מובן, בואו נראה עוד הפעם. התורה היא דבר השם, חוכמתו של הקדוש ברוך הוא, אלא שירדה למטה. התורה ירדה למטה ונתלבשה בשכל האדם. מזה מובן, שני עניינים הנ"ל שבזריעה, בירור הגוף ונפש הבית ונפש הבעמי, וביטול דקבול הסויל, הם בעיקר בקיום המצוות, מה שאין כן בתורה. למה? כי איפה באמת אז נאבד כל הצורה של הגרעין, של הפרי? זה יותר בקיום המצוות. כי סוף כל סוף בתורה, גם כשאנחנו לומדים תורה עם סברה לכאורה שמובנת בשכל האדם, אבל סוף כל סוף כולם יודעים שזה דבר השם בעצם. אבל בקיום מצוות, כיוון שציווי לאדם, והאדם מקיים את המצווה, אז לא נרגש פה דבר השם דווקא. במצוות שהם ציוויים לאדם, שייך לומר, אומר נקודה שונה. במצוות שהם ציוויים לאדם, שייך לומר שהכוונה בהם בכדי לצרף בהם את הבריות. בשביל הבירור והזיכוך של הגוף ונפש הבעמי האדם שמקיים את המצווה, ובשביל הבירור והזיכוך של הדברים שבעולם שבהם מקיימים את המצווה. שאין כן התורה שהיא חוכמתו של הקדוש ברוך הוא, אין שייך לומר שהיא אמצעי חס לשלום בכדי לפעול באדם בעולם.
הפעולה שנעשית על ידה באדם הלומדה, הוא שעל ידי לימוד התורה שלו נמשכת בחוכמתו של הקדוש ברוך הוא שלמעלה מעולם. והמשכת התורה באדם הלומדה הוא באופן שהוא מתאחד עמה. הרב אומר ככה, בעצם בפרק הקודם למדנו מה העניין של זריעה, זה שני עניינים. עניין אחד זה בירור הגוף ונפש הביימיס, ועניין שני זה הביטול של קבול הסויל. הרי בשני העניינים הללו זה נמצא במצוות ולא בתורה. למה? כי נכון שסוף כל סוף כשאדם לומד תורה אז נעשה איזשהו זיכוך בשכל שלו. כן, זה לא אותו שכל כמו שאדם לא לומד תורה. אבל אי אפשר להגיד שזה העניין של לימוד התורה שכדי שהשכל שלו יזדכך, לא? מה העניין של לימוד התורה? שדבר השם נמצא בשכל שלו, לא שהשכל שלו יזדכך. כי אי אפשר להגיד חס ושלום שדבר השם הוא אמצעי בשביל שהשכל שלו יזדכך. דבר השם הוא כשלעצמו העניין, זה חוכמו שירצני של הקדוש ברוך הוא. כן? אז במילא העיקר העניין של התורה זה לא בירור זיכוך הגוף ונפש הבהמית, זה דווקא במצוות. עכשיו גם בנוגע לעניין השני של הזריעה שבמצוות, שזה העניין של ביטול של קבלת עול. אז גם בזה זה נמצא דווקא במצוות, וזה תמיד ידוע, למדנו את זה גם לפני שני מאמורים. כן, למדנו מרגלו בפומי. למדנו את זה השנה, מרגלו בפומי. במצוות, אז צריך להיות קיום בקבול הסויל. אבל מה העיקר העניין של תורה? לא העניין של קבול הסויל, אלא להפך, שהמציאות של האדם, היא תהיה מציאות של תורה. כן? אז אין פה ריקבון. לא, יש ביטל במצוות. מה? כן, זה נכון. זה למדנו שגם, לכן, תכלס חוכמה תשובו מעשים טובים. אבל התורה כשלעצמה, איך שהיא בפני עצמו, תורה אדרבה, שהשכל של האדם, איך שהוא... צריך להבין את התורה, את השכל שלו, כן. זה מה שהוא אומר כאן. ועל דרך זהו, בנוגע לביטול דקבול הסויל. עניין השני בזריעה. זה במצוות שהם ציוויים לאדם. מעניין. נראה עוד מעט. זה במצוות שהם ציוויים לאדם, שזה מורה שבהדרגה במצוות יש לאדם תפיסת מקום האדם ומציאות. וזה שמקיים את הציווי מצד הביטול לקבלת עול כעבד המקיים מצוות המלך. זאת אומרת, פה הוא מדבר על הנקודה, הוא יגיד על דבר מעניין, הוא אומר ככה. סוף כל סוף מצוות זה ציוויים לאדם. הוא אומר, הוא מתחיל בנקודה הפוכה ממה שאמרנו, בעצם בוא נאמר ככה. בתורה יש שתי מדרגות, אז גם למדנו את זה במיימר של מרגלו בפומי. יש את העניין של התורה איכשהו מצד כוונה עליונה, שזה העניין האמיתי של התורה, איך שהיא בשור שהוא מקייבו, ששם ישראל או ירייסה וקודשו בריך הוא כל אחד. כן? ישראל, התורה והקדוש ברוך הוא זה דבר אחד. ומה העניין שם של התורה? אדרבה, הקדוש ברוך הוא. ומצד הבחינה הזאת, אז כשיהודי לומד תורה כדבאי, שהוא מתאחד עם התורה, השכל שלו נעשה שכל של תורה, אז פה הדגשה לא שהוא, בתור מציאות, יש לו את השכל של הקדוש ברוך הוא, לא, אלא אדרבה. שהוא בביטול מוחלט לקדוש ברוך הוא, עד באחדות מוחלטת, שמה שיש פה רק, זה רק דבר השם, לא מעבר לזה. כמו שהיה אצל, זה מובא הרבה בלקוטי תירו, מה שהיה אצל אביס יוסף, כשלמד תורה זה היה את הבחינה של אני המשנה מדברת בפיך. עכשיו זה לא היה הפה שלה, זה לא היה שאביס יוסף אמר את המשנה, אלא המשנה, הקדוש ברוך הוא אמר, וזה נאמר ממילא ומאליו בפיו של אביס יוסף. כן? על דרך שהיה אצל משה רבינו ששכינה מדברת מתוך גרונו. ועל דרך זה אצל כל יהודי, שכשהוא לומד תורה מצד האמת, אז כשהוא מבין היטב, כפי שכתוב בתניא בפרק ה', השכל שלו מתאחד עם השכל של התורה, אז מה יש פה? שכל של הקדוש ברוך הוא. לא המציאות של האדם, אלא מה? אלא מה? סוף כל סוף, זה איך שמצד האמת. אבל יש פה עוד בחינה. סוף כל סוף הבן אדם הוא מציאות. ואיך שהאדם הוא מציאות, איכשהו בהרגשתו, אז פה אדרבה. פה באמת אומרים שהאדם, איכשהו מציאות, הוא צריך להבין את התורה איכשהו במציאותו.
כן, וזה באמת מה שמבואר במיימר במרגל ובפומי, בהתחלה. בסיום המיימר הוא דווקא מדבר על הנקודה הראשונה, מה שאנחנו עכשיו אומרים. כן, יש לביטול. כן, שזה הכל דבר אחד, איך שזה בשרש, הכל זה עניין אחד, תירו ומצווה. כן, אבל לעומת זאת במצוות, כשמדברים על מצוות, שוב, מצוות בפני עצמם, אז נכון שלא אומרים שאדם איכשהו מציאות, אז הוא המציאות שלו יהיה הקדוש ברוך הוא, לא. במצוות אומרים, האדם הוא מציאות, כי המצווה והמצווה הם שני דברים, נכון? מצווה שייך רק שיש מציאות של אדון ומציאות של עבד, והאדון מצווה ציוויים לעבד, שהעבד הוא דבר נפרד ממנו. אלא מה, העבד מציית, הוא נעשה עבד לאדון. זה העניין של מצוות. כן. אז בואו נראה עכשיו בפנים. דרך זהו בעניין בנוגע לביטול דקבלת עול במצוות שהם ציוויים לאדם. שזה מורה שבהדרגה במצוות יש לאדם תפיסת מקום, האדם הוא מציאות. וזה שמקיים את הציווי מצד הביטול דקבלת עול, כעבד המקיים מצוות המלך. כן, שזה העניין של ריקבון שאמרנו. ובתורה שהיא חוכמתו של הקדוש ברוך הוא, אין שם נתינת מקום למציאות שחוץ ממנו, גם לא למציאות דאבת. ולכן השלימות דעסק התורה היא כשהלימוד שלו באופן שדבר השם מדבר בפיו. זה שאמרו זלמן מלכי רבונון, כן, יש כאלה שאומרים, מה, אנחנו לומדים תורה, אנחנו מלכים, מה מלכי רבונון, אני כבר מציאות, מלך גדול. פה אדרבה, אנחנו יודעים שם... התורה יש לו גם ככה וגם ככה. כן, כן, אבל מצד אני אומר, השלימות של עסק התורה זה באמת לא שהוא מרגיש מציאות, אני מלך. אלא אדרבה, כן, הוא לגמרי בטל לרוצן השם, ומי המלך פה הקדוש ברוך הוא שאומר את זה? וזהו שאמרו אז על מלכי רבונון, לימוד התורה שלהם, באופן שדבר השם מדבר על ידם. ולכן בתכלית הביטול שלמעלה, גם הביטול דאבת, ועד שכל מציאותם היא המלך עצמו. שעל ידם, זאת אומרת על ידי הלימוד שלהם, של רבונון, אורייתא ישראל וקודשא בריך כל אחד, אז מי נמצא פה המלך הקדוש ברוך הוא? עכשיו הוא מוסיף, גם במדרגה הנמוכה של תורה, וגם מי שאינו בדרגה הזו שלימוד התורה שלו יהיה באופן זה שדבר השם מדבר בפיו. כל מקום, עיקר ההדגשה בעסק התורה היא לא על העניין הביטול וההתקפי, כן, העניין של קבלה סוי, אלא אדרבה זה שהמציאות שלו, ההבנה וההשגה, תהיה חד עם התורה. כן? אז בעצם בכללות, במצוות מודגש, שיש פה שני דברים. יש את הקדוש ברוך הוא ויש את האדם. אלא שהוא מציית לקדוש ברוך הוא עד עבד. בתורה, זאת אומרת, מצד האמת, איך שצריך ללמוד תורה, אם במדרגה הגבוהה, כמו מן מלכי רבונון, שדבר השם מדבר בפיו, או אפילו לא במדרגה הזאת, אבל סוף כל סוף, כשהוא לומד תורה, אם הוא לומד כדי בוי, אז השכל שלו מתאחד עם השכל של הקדוש ברוך הוא. אז מה ההדגשה פה? לא שום מציאות נפרדת, אלא אדרבה, הקדוש ברוך הוא שנמצא פה. אז לכן, ההדגשה פה לא הביטול של קבלה סוי, לא העניין של ריקבון. לכן, העניין של זריעה זה במצוות, לא בתורה. המלך אין לו מציאות, זה הקדוש ברוך הוא. כן, כן. המשיך הרבה ואומר, כן, הקטע הבא, וזהו שאמרו. זהו שאמרו לעולם ללמוד אדם במקום שליבו חפץ. ובנוגע ללימוד תורה, שם כתוב שהאדם איך צריך ללמוד. איפה הוא צריך ללמוד? איפה שמתחשק לו. במצוות שייך להגיד זה, איזה מצוות תקיים? מה שמתחשק לך. חס ושולם. אדרבה, במצוות, אפילו אם יש אופציה, כן, יש לך כמה מצוות, מבחר של מצוות, אתה לא יכול לעשות את הכל. אז אומרים לך, תעשה את המצווה שמתחשק? לא, אומרים אדרבה, במצוות אומרים, תעשה את המצווה שלא מתחשק לך. מכיר את זה? צריך חסידים. לא צריך חסידים, זה הלכה פשוטה, זה כתוב בתורה, כן. כן, כתוב, כי תראה חמור שונאך רובץ תחת מסעו, וחדלת מעזוב, לא עזוב תעזוב עמו. זאת אומרת, העניין של להקים את המסע על החמור, לעזור והמצווה היא גם באוהב שלו, לאו דווקא בשונא שלו. אז למה כתוב חמור שונאך?
אז הרמב"ם מביא כדי לאכוף את יצרו הרע, וזה נוגע למעשה, שאם יש כאן בדרך שניים שנפל להם החמור, המטען מעל החמור, רובץ תחת מסור, אחד אוהבו ואחד שונאו, אז מה הדין? צריך לעזור דווקא לשונאו, למה? כדי לאכוף את יצרו. עכשיו זה המצווה, ועל דרך זה בכל המצוות. לעשות דווקא מה שלא מתחשק. יש כזה משהו במאבוך, דרך תפי, משהו כזה, לא? יש כזה משהו. כן, יש גם עניין של זוהר תפי, זה נכון. שדווקא, שמה, שלמה שם, כי דווקא כן, אבל זה עניין כללי, זה לאו דווקא בחמור שונאך. על דרך זה בכל דבר. על דרך זה בכל מצווה. תראה, יש מצוות עוברות, כן, ויש מצוות שזמנן תדיר, אז יש כל מיני כללים במצוות. אבל ברגע שיש לך אותה מצווה, במקום אחד אתה צריך לחוף את היצר, במקום אחד לא צריך לחוף את היצר, אז אומרים לך לבחור דווקא את המצווה שאתה צריך לחוף את היצר. בתורה לא. בתורה אומרים שלעולם ללמוד אדם במקום שליבו חפץ. למה? כי העניין בקיום מצוות זה עניין של איסקפיה, עניין של קבול הסויל, ביטל, ריקבון. כן. בתורה צריך להיות שכל והבנה. כן, בוא נראה. זהו שאמרו לעולם ללמוד אדם במקום שליבו חפץ הוא רצון שיש בו תענוג. דאגם שגם בלימוד התורה צריך להיות הביטול דעבד. הוא לא של תירו, כן? אתם זוכרים שלמדנו את זה במאמר של מרגלו בפומי. ודאי צריך להיות ביטול בלימוד תורה. כן? הוא לא של תורה. וגם הביטול דיסקפיה צריך להיות, לשנות פרקו 100 פעמים ואחת. בכל מקום, זה לא עיקר ההדגשה בלימוד. צריך שיהיה גם את זה, אבל זה לא עיקר ההדגשה. עיקר ההדגשה בלימוד התורה הוא שהתורה שלומד תהיה התענוג והחיות שלו. עד כדי כך. עד רבה, הרי הרבה, בשנים האחרונות הרבה כל כך דיבר והורה להוציא הערות. החוברות של הערות שכתבו, אלה שלומדים שכתבו פלפולים, ורבי הסביר למה, כדי חוץ מזה שזה עניין שמצווה על כל אחד לחדש בתורה, כן? אבל הרבי גם דיבר על העניין של החיות ותענוג. ברגע שאדם צריך להוציא איזה משהו כתוב, אז הוא הולך ומתייגע, אבל זה גוף, על זה שהוא מעיין, זה גורם לו חיות ותענוג גדולים. כדי לחדש אתה לא יכול ככה בלי תענוג. נו, אז למה באמת, ככה זה ההבדל בין תירו למצווה? למה במצוות, אז ההדגשה בקבול הסייל? ובעניין של תורה אומרים שצריך שיהיה בחיות ותענוג. למה? אומר הרבי בככה, ויש לומר טעם לזה. כיוון שעניין לימוד התורה הוא שעל ידי זה נעשים ישראל וקודשא בריך וכל אחד, דווקא בתורה, כן? לכן, כמו שבהקדוש ברוך הוא, התורה היא תענוג שלו, תענוג הקדוש ברוך הוא, כפי שכתוב בנוגע לתורה, והיה אצלו שעשועים, התורה אומרת, אני אהיה אצלו, אצל הקדוש ברוך הוא, שעשוע שלו. מה זה הצצקה של הקדוש ברוך הוא? הצעצוע. גם כתוב לי, לוויתן לשחק בו. כן. היא תופסת. כי יש שם לוויתן, שהוא משחק, הוא מנסה לתפוס את הזנב שלו. אז אומרים שכאילו גם בתורה, אז כאילו שעשועים, זה משחק שאתה תוקף את הסוף להתחלה, נגיד אתה נותן דרשה, או אתה עושה איזה משהו, הפרשה, או אתה מחבר את הסוף להתחלה, ואז אתה... טוב, שלחתי. כן, העניין הזה שהקדוש ברוך הוא, אם משחק עם לוויתן, זה לא כל היום, יש לו שעות מסוימות, יש גם זה מוסבר בחסידות, שזה משהו משתעשע עם הצדיקים, שהעבודה שלהם זה בבחינת לוויתן, כן, שזה תסכים בייחודים עליונים, כמו הלוויתן שהוא שט בטיסה אחת מצד אחד לצד שני, אז כך גם העבודה של הצדיקים האלה, יש בחינת שור הבר, זה יש עניין של... אבל כן, וזה מדרש של כמה שעות ביום, שהקדוש ברוך הוא מתעסק עם זה, אבל התירו זה השעשוע הקבוע של הקדוש ברוך הוא. התורה אומרת, והיה אצלו שעשועים. יש המשך, עד כמה זה שעשוע אצל הקדוש ברוך הוא, יש בזה כמה מדרגות, אבל הכל זה בתורה. חצי יום הוא אז כיוון, כל הזמן. חצי יום הוא מזווק זיווגים? זה כן, באותו מדרש
של עם הלוויתן, ויש שם גם כמה שעות. זה הולך, מתחלק לרביעיות. אז למה דוד כאילו זה... 4 שעות, דוד אמר זמירות, זה לא היה טוב. מה זה זמירות שדוד אמר, כאילו זה... שנייה, עוד מעט. כמו כן צריך להיות באדם העוסק בתורה. שהתורה שלומד תהיה התענוג שלו. זאת אומרת, כמו שהקדוש ברוך הוא, אז התענוג שלו זה התורה, כך גם האדם. כי ישראל הוא קדוש ברוך הוא כל אחד, הקדוש ברוך הוא רוצה שהתורה תהיה התענוג שלך. מאוד מעניין. פעם היה סדר אצל חסידים, אני לא יודע אם בחב"ד, אבל היו בדורות קודמים, שאדרבה בלימוד של לא ליהנות. הקדוש ברוך הוא אמר, מה אתה מתחיל לחדש חידושים? היו שורפים אפילו את החידושים. אלה שהיו, לפני שהגיעו לחסידות, כתבו ספרי חידושים, שרפו את זה. שחס ושלום לא ליהנות כמו השבת. שבת. כן. פה אדרבה, הרב לא נותן תנאי פה, שהוא חס ושלום לא יתענג מזה שעלה לו איזה חידוש. הוא צריך להתענג על הליכוז שבתורה, לא על זה שהוא המציא. לא, פשטות, אדם המציא, אז לכאורה יש פה, אבל זה הקדוש ברוך הוא, זה סוף כל סוף מצד האמת. אז התורה, כן, כל מה שתלמיד ווסק עתיד לחדש ניתן למשה מסייג, כמובן שיעשה לפי הכללים של התורה, כן? שישתדל. אבל אפילו בפני חידושים, גם בלימוד התורה הוא מתענג זה טוב. הקדוש ברוך הוא מתענג, גם אתה תתענג בלימוד התורה. העונג שהקדוש ברוך הוא גילה לו אותה. כן. נכון. הנה, כאן הרב אומר בסוגריים מרובות, ואף שהתענוג דה האדם בתורה שלומד, ומצד השכל שבה, כמובן גם העניין במקום של ליבו חפץ. למה ליבו חפץ ככה? אם הוא מתענג על הליכוס, ליכוס יש בכל מקום בתורה, הכל זה, כן, חז"ל אומרים, הוא אומר שמועה זו נאה וזו אינו נאה, אז חס ושלום יש עליו דברים לא רצויים. הכל זה הקדוש ברוך הוא, אין הבדל בין אחד. אבל ליבו חפץ זה מצד מה שליבו, השכל שלו, השכל הגשמי איך שהוא. אז אומר הרבי, יש לומר שבפנימיות העניינים, התענוג שלו בתורה, מפני שהתורה היא שושם הקדוש ברוך הוא. כיוון שישראל וקודשא בריך הוא כל אחד, לכן התורה היא גם התענוג לישראל. זאת אומרת, זה משתלשל. זה שהשכל שלו מתענג ממשהו בתורה, השכל הגשמי. השורש של הדבר האמת, זה בגלל שהקדוש ברוך הוא מתענג, וישראל וקודשא בריך הוא כל אחד. שותפות. לכן הקדוש ברוך הוא מתענג, זה גם תענוג של עם ישראל. שותפות בתענוג. כן, בתענוג הגלוי שלו נרגש שהתענוג שלו בתורה, מצד השכל של בו, אבל באיפה נובע כזה תענוג גלוי, זה ויש את התענוג שבלם, זה בגלל שהקדוש ברוך הוא מתענג, וישראל וקודשא בריך הוא כל אחד. מה הזכרת? העניין של הקדוש ברוך הוא מזווק זיווגים, מה... לא, בסדר. זה היה שדוד אומר, כשהוא נהנה, שהוא קרא לזה כאילו... זמירות, כן. שמה זה? זה משהו... מה זה זמירות? זה כאילו... זמירות... האדמו"ר הזקן מבאר את זה שם, זה באיגרת הקודש, זה מתחיל דוד זמירוס קריס לו. הבעיה של דוד המלך, לא שהוא הזכיר שהתורה זה שעשועים וזמירות, לא זה, אלא הוא אמר, מה שזמירות היו לי בבית מגוריי, שמה? הוא אמר, שבח, איך האדמו"ר הזקן מבאר שם בעצם, איך דוד המלך, כשהוא היה במקום שהוא פחד, הוא ראי שול ואנשיו רדפו אחריו, כן, אז במקום שהוא התחבא, מקום, איך נקרא, מגורוי, מגור ופחד, כן, אז במה היה משתעשע? היה משתעשע בלימוד תורה, שהוא היה אומר ככה, הרי אז איך זה מוריד לו את הפחד? זה קשור לזה שזה הוריד לו את הפחד. איך זה הוריד לו את הפחד? זאת אומרת שהרי כל החיות של כל העולמות זה תלוי בדקדוק אחד מדקדוקי תורה. כן? כפי שאדמו"ר הזקן מביא שמה, בנוגע לקבלת אדם, שאם הוא שינה וקיבל בשמאל, אז זה פסול ואין טעם שוחש על ידי הקורבנות. אם הוא קיבל בימין כמו שצריך, אז יש טעם שוחש על ידי הקורבנות. אז דוד המלך עשה חשבון שמילא מה יש לו לפחד משאול? הכל תלוי בתורה. תשבור, עולמות בטלים ויש עולמות חדשים שנבראים הכל, אין לו מה לדאוג. אז על זה הוא נענש, כי זה לא עיקר השבח של התורה. זה כאילו שעשועי בני יודום, איך שהתורה משפיעה לעולם, אבל התורה זה למעלה משפל העולם. למה? כי זה שעשועיו של הקדוש ברוך הוא, זה מה שאומר, והיה אצלו שעשועים. והיה אצלו שעשועים. אצל הקדוש ברוך הוא, ובזה הוא היה צריך לשבח את התורה. לכאורה על ידי זה, אז לא יהיה לו את כל החשבון שאין לו מה לפחד, והעולם מתנהל לפי הקדוש ברוך הוא, כן?
לפי התורה, אז לא יהיה לו. אבל זה מה שהיה צריך להיות. דוד המלך היה שייך למדרגה הזאת של התורה. אבל פה הרב אומר שכל אחד, השעשוע שלו בתורה, התענוג שלו בתורה, זה דבר טוב וחיובי, זה נובע מזה שהקדוש ברוך הוא מתענג בתורה. זה חידוש גדול מה שהרב אומר פה.